Udi and Ruth Fogel and three of their six children were murdered in a terror attack in Itamar in northern Samaria in March 2011. Three children survived the murderous attack, Tamar, Roi, and Yishai. Keren HaYesod promised to assist the family and support the children. Keren HaYesod donors have already raised money to make sure that all the essential needs of these children are fulfilled. This week, additional KH donors contributed two laptops, and in a short moving ceremony, the laptops were handed to 12-year-old Tamar and her grandmother Tali by Keren HaYesod World Chairman Eliezer Moody Sandberg and Yohana Arbib Perugia, Chairman of the World Board of Trustees. אנחנו מקווים שתשתמשו בזה רק לדברים טובים. אמן, אמן. ושתזכרו תמיד שעם ישראל אוהב, מחבק, לא שוכח. אנחנו גאים להיות אלה שמשמשים כצינור, כנציגים של היהודים הטובים שבאים ועוזרים, שהיה להם מאוד חשוב לפני פורים, שנוכל לקיים את המצווה הזאת ולבוא ולסייע. כל מה שנוכל לעשות, מנת אפילו להקל טיפונת, אנחנו נהיה מאושרים. אני רוצה להגיד שמה שקרה לנו, לא קרה לנו רק באופן פרטי, אלא זה באמת עורר הרבה מאוד עדים בכל עם ישראל, עם ישראל בארץ, עם ישראל בחוץ לארץ, ושואלים אותנו מאיפה אנחנו מחזיקים מעמד, כי זה באמת לא מובן שאנחנו מחזיקים מעמד. ואני חושבת שקודם כל אנחנו מחזיקים מעמד כי יש מי שדואג להנפיח לנו כוחות מלמעלה, וחוץ מזה אנחנו מחזיקים מעמד בגלל שאנחנו מרגישים את האהבה ואת התמיכה של כל עם ישראל, שאנחנו לא חוליה שהיא פרטית, אלא אנחנו חלק של, וכשרואים את הלבבות פועמים, ככה אומרים? כן, כן. פועמים ביחד, אז זה מזרים הרבה מאוד כוח ואנרגיה, והעם הזה שהוא מתגלה באחדות שלו, ולצערנו במקרה כזה קשה, הוא באמת גילה את הנקודה הכי פנימית שלו, נקודה של אחדות, וזה מה שנותן לנו כוח. ותודה רבה. Je crois que vous représentez le fait que le peuple d'Israël est חי, absolument. עם ישראל עובר דברים קשים, הוא עבר דברים קשים, אנחנו מקווים שיפסיק לעבור דברים קשים, אבל בעזרת השם. אבל זה הארץ שלנו. זה הארץ שלנו, ויש לנו את הכוח לקום. למה? כי אנחנו יודעים שבאופק, dans l'horizon, באופק יש טוב. אז ויש לנו השם.